שלום, תודה שחזרתם אליי. בשיעור הזה נוכיח את יחידות ההופכית, כלומר שלמטריצה הפיכה יש רק הופכית אחת. בואו נתחיל. חזרנו לתזכורות. A מטריצה מסדר n על n, ריבועית. A נקראת הפיכה אם קיימת b מאותו סדר, כך ש-ab שווה ba שווה ל-i. המטריצה b נקראת ההופכית או ההפוכה של a, ומסמנים b שווה ל-a מינוס 1. למה מותר לנו לסמן את זה? כי יש רק הופכית אחת, ולכן מותר לתת לה את השם A מינוס אחד. מה פתאום יש הופכית אחת? בזה נעסוק בשיעור הזה. אבל תחילה, דוגמה. האם המטריצה הריבועית ששונה מ-0 היא בהכרח הפיכה? בואו נסתכל על A ששווה ל-0,0,0,1. זו מטריצה שונה מ-0, שימו לב שה-0 הזה זו מטריצת ה-0, 2 על 2. A שונה ממטריצת ה-0. אני רוצה לדעת האם היא הפיכה. מאחר ואנחנו לא יודעים יותר מדי חוץ מההגדרה, בואו ננסה למצוא לה הופכית. אנחנו רוצים למצוא מטריצה B, כך ש-A כפול B שווה ל-I. בואו נכפול מטריצות, אנחנו יודעים לכפול ונשווה. כבר המשוואה הראשונה שאנחנו רוצים לפתור, 0 כפול A ועוד 0 כפול C שווה ל-1, וכבר, נכון, קיבלנו סתירה. אין טעם להמשיך ואין טעם לחפש. יש לנו כאן מטריצה A ששונה מ-0 והיא לא הפיכה. זהו, A שונה מ-0 זה לא תנאי מספיק להפיכות. נכון, זה תנאי הכרחי, כי אם A תהיה שווה ל-0, 0 כפול כל דבר, ייתן אפס ולא את מטריצת היחידה, אבל הכרחי לא מספיק. לכן אנחנו גם נרצה למצוא תנאי הכרחי ומספיק להפיכות. לא נוכל לקבוע כל פעם אם מטריצה היא הפיכה על ידי זה שננסה לחשב את ההופכית שלה. ומסתבר שבשביל למצוא תנאי הכרחי ומספיק להפיכות, אנחנו קודם כל חייבים לדעת בוודאות שאכן יש רק הופכית אחת. ולכן, דבר ראשון, נוכיח שההופכית היא יחידה. במילים אחרות, יש רק הופכית אחת. אז הנה המשפט. A מטריצה ריבועית מסדר n על n עם איברים בשדה F. אם A הפיכה, אז יש רק הופכית אחת. זה המשפט. בואו נוכיח. נניח שלמטריצה הפיכה A יש שתי מטריצות הפיכות. איך אנחנו נוכיח יחידות? נניח שיש שניים, ופשוט נראה שלא. אז בואו נניח שיש שתי מטריצות, b ו-C, מאותו סדר n עליהן, כך ש-ab שווה BA שווה ל-i, b מקיימת את ההגדרה, וגם ac שווה CA שווה i, גם c מקיימת את ההגדרה. מה אני ארצה להראות? כמובן ש-b שווה ל-c. איך אנחנו מראים ש-b שווה ל-c? אנחנו נתחיל מ-b, נעשה איזשהו תהליך, ובסוף נרצה להגיע למטריצה c. אז מתחילים מ-B שווה ל. למה B שווה? B שווה לעצמו. איך אני מתחילה את זה בכלל? טוב, הדבר שאנחנו יודעים לעשות למטריצות, אגב, כמו למספרים, כך שהם לא ישתנו, זה למשל לכפול באחד או לחבר אפס. חיבור אין לנו פה, אבל כפל, בהחלט. אז גם כאן, מה נעשה ל-B? פשוט נכפול במטריצת היחידה I. זה לא משנה שום דבר, b ו-b כפול i זה אותו דבר. לא שינינו שום דבר. והנה היתרון, i, תראו כמה שמות יש לי ל-i, a,b, זה i, וגם ac וca זה i. הרבה מאוד שמות שיכולים להחליף לי את השם i שכתוב כאן. ולכן, מה שנשאר לנו לעשות זה לבחור את השם המתאים שיוביל אותי למטריצה c. אם אני רוצה משהו שיוביל אותי ל-C, ברור לי שאני צריכה לבחור מכאן, או AC או CA. נניח לרגע שאנחנו נכתוב פה CA, אז יהיה כתוב B כפול C כפול A. מה אני יודעת על BC? שום דבר. ולכן, בואו ננסה דווקא את AC. במקום I אני כותבת את AC, B כפול A כפול C. אבל לנו יש גם את חוק הקיבוץ. נעביר את הסוגריים ל-B-A. למה שווה לי? כי B כפול A כתוב לי פה שזה שווה ל-I, ולכן אני יכולה להציב כאן את I. זהו, קיבלתי I כפול C, C שזה C. התחלנו ב-B, סיימנו ב-C, סיימנו את ההוכחה, משל. הנה עוד משפט. שוב יש לי A, מטריצה ריבועית N על N עם איברים בשדה F. ושימו לב מה אומר המשפט הזה, אם קיימות שתי מטריצות, b ו-c, מאותו סדר של a, אין על n, כך ש... AB שווה i וגם c,a שווה ל-i, אז b שווה c. שימו לב שאין פה את ההגדרה של הפיכות. AB שווה ל-i וגם c,a שווה ל-i, אז b חייבת להיות שווה למטריצה c. במילים אחרות, מה כתוב כאן? שאם למטריצה ריבועית יש הופכי ימני וגם הופכי שמאלי, ימני ושמאלי, והמטריצה היא ריבועית, אז גם הימני וגם השמאלי הם שניהם מאותו הסדר, שוויון סדרים כבר יש לי, אז בהכרח ההופכי הימני וההופכי השמאלי הם שווים. כלומר, חייבים שהמטריצה תהיה ריבועית. יש לי הופכי ימני, יש לי הופכי שמאלי, הם שניהם חייבים להיות מאותו הסדר, אז שוויון סדרים כבר יש לי. מה המשפט אומר? שבמקרה הזה יהיה לי גם שוויון איברים, כלומר, גם b וגם c יהיו שווים ביניהם. והנה ההוכחה. בואו נזכר שוב מה הנתון, a, b שווה ל-i וגם c, a שווה ל-i. מה אנחנו רוצים להוכיח? נכון, ש-b שווה ל-c. ההופכי הימני שווה להופכי השמאלי. איך נעשה את זה? אותו דבר כמו קודם. מתחילים מ-b, משחקים, משחקים, ובסוף השוויון מקבלים את C. אנחנו גם יודעים לעשות עכשיו, יודעים מה רוצים לעשות עכשיו. אנחנו רוצים לקחת את B ולכפול ב-I, B כפול I. אבל רגע, אם הפעם אני אכתוב CA, B כפול I יהיה B כפול C כפול A, אני לא יודעת כלום על BC, והפעם אין לי את A כפול C שווה ל-I. Mm. לכאורה נתקענו, אבל איך פותרים את הסוגיה? אני מקווה שאתם חושבים כמוני. אנחנו פשוט נכפול ב-I מהצד השני. הרי I כפול B זה B ו-B כפול I זה B. אז פשוט צריך לכפול הפעם מהצד הנכון. והבחירה הפעם ממש ברורה. אם אני רוצה להגיע ל-C, אני אבחר את CA. אז אני מציבה במקום I את CA. שוב, משתמשים בחוק הקיבוץ, מקבלים במקום CA כפול B, C כפול AB, אבל רגע, AB שווה ל-I. נציב. C I שווה ל-C. זהו, התחלנו ב-B, סיימנו ב-C, קיבלנו משל. למה זה עוזר לי? אהה, אם עכשיו אני ארצה לחפש עבור מטריצה ההפיכה, הופכי? מספיק לחפש, הופכי מצד ימין. אם אני אמצא הופכי מצד ימין? אז ההופכים מצד שמאל חייב להיות שווה לו, ואז לא נצטרך לחפש מישהו חדש, פשוט ניקח את ההופכים מצד ימין, נכפול מצד שמאל, ונראה שיוצא גם כן I וסיימנו. לא נצטרך לחפש פעמיים ולהראות שהם שווים, כי אם שניהם קיימים, הם שניהם שווים. זהו חברים, סיימנו להפעם. נמשיך עם מטריצות הפיכות בשיעור הבא.